ערב טוב לכם, צופות וצופים. אנחנו בואו נראה מה יש לנו במהדורה היום. אוקיי, יש לנו איזושהי בעיה. עכשיו נראה מה יש לנו בתוכנית היום. אין לנו? אז בואו נעבור בלייב יו מהיר ליעקב ברדוגו, פרשן הפוליטי שלנו. שלום יעקב. ערב טוב הראל, ואיך אומרים, בהצלחה בטיסת הסולו הראשונה שלך, אין לי ספק שהיא תהיה מוצלחת כמו כל דבר שאתה אני, עושה. אני חושב שטסתי כבר כמה טיסות סולו בעבר, שאתה טייס משנה לקה וחלה ולא הגיע. שמה יעקב, היום כמה אירועים. דבר ראשון, אני רוצה לשאול אותך על ההצהרות של בנט וסער, שהם לא ישבו תחת לפיד, מגיע בתזמון, אגב מוזר, שניהם בערך באותו יום, או שאחד נגרר אחרי השני, יש לזה משמעות לדברים הללו? קודם כל, לפי דעתי זה אחד נגרר אחרי השני, יש פה משמעות שונה. נפתלי בנט אומר, אני לא אשב תחת לפיד. גדעון סער לא אומר, אני לא אשב תחת לפיד. יש פה מסגרת אחרת לגמרי. סער מחרים את בנימין נתניהו, את הליכוד, אבל לא מחרים את היבה יזבק, לא מחרים את המשותפת שיאיר לפיד רוצה לשבת איתם. יש פה הבדלי ניואנסים, ויש משמעות בהבדלי ניואנסים האלה. בעוד שר ממצב את עצמו כל כולו בתוך מחנה השמאל, בתוך המחנה שיאיר לפיד מוביל אותו ולא מתבייש, או אפילו לוקח את זה צעד אחד קדימה לאיחוד המשותפת, נפתלי בנט נותן חצי קריצה, אולי קריצה מלאה לגוש הימין. הלב שלי בצד הזה, אני רוצה להיאבק על רשות מחנה הימין. יש פה ניואנסים שונים בין השניים האלה, זה מגיע באותו יום, כי נפתלי בנט, מה שנקרא, מנסה להוביל את גדעון סער להחלטה. האם אתה תפר את מילתך ותשב תחת נתניהו, או שמה כל כולך הולך למחנה השמאל, אל מחנה רק לא נתניהו? סיפור מעניין בקטטה הזו בין השניים. אבל רגע, אבל יעקב, כשבנט אומר, אני לא יישב תחת לפיד, הרי יושבים אצלו מנדטים, אני מניח, יושבים אצלו מנדטים של הליכוד, יושבים אצלו מנדטים של הבייס, אבל יושבים אצלו גם לפחות שניים, אולי שלושה, מנדטים של כחול לבן. בעצם הוא עלול לתת להם גט, כאילו אומר להם, תשמעו, אני לא יושב בצד שלכם. זה לא מסוכן? כנראה שהניתוח שלו הוא שאותם שניים, שלושה מנדטים, מה שנקרא, של כחול לבן, הם יותר מנדטים ש... בוא נגיד, הם לא אנטי נתניהו על מלא מלא. הם יבלעו את הכישרון של נפתלי בנט, לפי מחשבותיו, אם הוא ילך ויהיה ראש ממשלה ויוביל את הימין. זה מה שנקרא ימין לייט כזה שישב שם. זה לא אומר שהוא עצמו לא מבין שהמלחמה הגדולה שלו היא בעצם להביא את הקולות, שהקולות של הליכודניקים לא יברחו לו, להביא קולות מהציונות הדתית. אתה בעצם מכוון לכך שהמלחמה היא אצלו על קולות הימין, אצל גדעון סער על קולות השמאל, ויכול להיות שהאימור שלו לאבד מנדט, מנדט וחצי של נפגעי כחול לבן, אל מול 4, 5, 6 אפילו של אנשי ימין, הם משמעותיים יותר. ועוד דבר אחד, נפתלי בנט רוצה להיאבק על ראשות הממשלה מטעם מחנה הימין, הוא מפחד שזה יפקשש לו ויהרוס לו את כל המחשבות של העשור האחרון. הבנתי, כלומר הוא כבר מכוון הלאה, הוא מכוון ליום שאחרי. עכשיו אני אקח אותך לקמפיינים, בעוד ביש עתיד תחושה, שוב, יאיר לפיד היה אמור להיות המן טו גו של השמאל, אבל תשים לב יעקב, כשאותם מפקדים למה, אותם גנרלים מפרסמים את המודעה נגד גנץ, הם לא אומרים, אוקיי, אל תצביעו לגנץ, נצביע ללפיד. יש לי תחושה שאת הקמפיין הכי גדול אווירו לפיד, עושה בנימין נתניהו, שמציב אותו כמתנגד מולו, כי כל אחד צריך יריב. היום גם הליכוד משיק קמפיין, אבל תחושה של הכל בעצלתיים וגם המספרים, אם נסתכל על הסקרים, אם נאמין לסקרים בימים האחרונים, יעקב, הליכוד נחתך בעוד מנדט. תראה, ראשית אני בתחושת בטן שלי אומר לך, אין לי שום כלים אחרים, אל תאמינו לסקרים החיצוניים. במה שאני יודע, וראיתי שני סקרים ביומיים האחרונים,
לא של הליכוד, אני מדגיש, לא של הליכוד. מצבו של הליכוד הרבה יותר טוב שם, יושב בין 31 ל-32 מנדטים, וזה בעצם יכול לתת את אותה אווירה. תראה, יאיר לפיד כרגע לא נכנס למגרש כי הוא לא יודע איפה הוא משחק. פעם ראשונה הוא צריך להוביל את המחנה. הוא לא יודע להוביל אותו במה? האם הוא יתקוף את גדעון סער? יש לו אותו הסכם? האם הוא יתקוף את החרדים? לכן בורחות לו כל מיני אמירות. אצל נחום ברנע ביום שישי הוא יוצא נגד החבדניקים. אתמול בידיעות אחרונות הוא מאמץ אל חיקו את הרשימה המשותפת. יש שם סוג של בלבול, ובעצם אומר יאיר לפיד, שמעו, אני לא רוצה לנצח. אל תביאו לי את הרשות הממשלה. מה, אתה חושב שהוא בעצם, יעקב, אתה אומר פה דבר מעניין. אתה אומר, יאיר לפיד מגיע פעם ראשונה כמועמד היחידי הגדול של השמאל מרכז, והוא לא לוקח את זה, והוא לא לוקח את זה על הגב, כי תשים לב, גם אם יש סקרים פנימיים, הוא לא מגרד עדיין, הוא כאילו, הוא תקוע על 18, הוא לא מצליח להיות הראש חץ. וזה מוזר לי. והוא לא עושה כלום כדי לשתות את המנדטים האלה. הרי המנדטים זרוקים על הרצפה. המנדטים אצל גדעון סער זרוקים על הרצפה. הוא רק צריך להצמיד קשית ולשתות אותם. כן, התחושה שלי שיאיר לפיד חושש מהמעמד, הוא 5 פעמים... שיחק אותה, אני ראש ממשלה, ראש ממשלה בפוטנציה, אבל תמיד הוא היה פעם אחרי ציפי לבני, פעם אחרי בוז'י הרצוג, 3 פעמים אחרי בני גנץ. יש לי תחושה שהוא מפחד מגודל האירוע הזה, חושש ממנו, ורוצה, איך אומרים, טיפין טיפין לשחק על המגרש. שים לב, אין קמפיין. האנשים של כחול לבן לא מדברים, לא כחול לבן, של יש עתיד, לא מדברים, פשוט לא מדברים. דרך אגב, הקמפיין שהזכרת אותו כרגע, מאוד הועיל לבני גנץ. אותו יריה בגב שקרא לזה בני גנץ. מדהים, אתה יודע מה זה מזכיר לי, יעקב? אתה זוכר את הקמפיין של שאול מופז, בחירות 2013 נדמה לי. מי אתם שתדרכו על בני גנץ? זה קמפיין, זה הקמפיין השימשן דנבך. אתם תוקפים אותי, יורים לי בגב, ופתאום הוא עולה במנדטים. זה נכון, ואני אזכיר לך עוד דבר אחד, אם הזכרת את שאול מופז, בני גנץ היה הבן יקיר או הפייבוריט של שאול מופז לאורך כל הקריירה הצבאית שלו. שאול מופז, מי שמכיר את המהלכים הצבאיים, תמיד העמיס את בני גנץ על הגב שלו. אני עד היום תוהה למה, כי רטרואקטיבית אנחנו מאוד מוטרדים מתקופת כהונתו של בני גנץ כרמטכ"ל, אבל הזכרת את שאול מופז. שאול מופז לקח על גבו תמיד, פעם ביקל, גם כשהיה מתחת יוסף בשכם, תמיד הוא לקח על גבו, תיקח את זה, את בני גנץ. כן, בני גנץ, ראיתי אותו אתמול, ממש צוהל ליד ביתו. כן, הוא דיבר על 10 מנדטים. אתה רואה, אתה יודע, אבל נשאל אותך שאלה, כי זה מאוד מאוד מסוכן. אני מנסה להבין את המשחק, נניח, בוא נלך לערוץ אחר. ראינו ביום שישי בערב את הרעיון המבוים של בני גנץ עם אמנון אברמוביץ'. לכאורה, אנחנו רואים במחנה השמאל, קוראים לבני גנץ לרדת מהמרוץ, כדי לא לסכן. כי אתה יודע, יכול ברגע האמת, אתה יודע, להעיף שם 3 מנדטים. מה הרציונל, למשל, של אמנון אברמוביץ' לתת לבני גנץ את המדרגה הזאת, כאילו, לתקוף? אותו רציונל שהריץ אותם במשך 3 מערכות בחירות, לתקוף את בנימין נתניהו ולהמליך את בני גנץ, אותו רציונל שמביא את אמנון אברמוביץ' לקרוא, הוא, אתה מבין, הוא ורינה מצליח, כן, קוראים למצביע הימין להצביע גדעון סער. זה הרי היה מאמר סתנה כל כולו, או רעיון סתנה כנגד בנימין נתניהו, ואז הוא מנסה באיזשהו מקום להרים לבני גנץ. אם אתה שואל אותי, לא כך הוא רצה שיסתיים הרעיון. כן, אבל יש שם רצון של בעיניי אנשי יאיר לפיד להוציא את בני גנץ מהמשחק משני טעמים. המנדטים של בני גנץ, אם הם יפלו, רובם ככולם ילכו ליאיר לפיד, הוא רוצה לאסוף אותם, ולכן הוא מעלה איזשהו קמפיין תקשורתי לטובתו. אממה, זה הולך ומתהפך. בוא נגיד ככה, שבני גנץ לא ישמח על 5 מנדטים של מנו גבע אתמול. אתמול הם 5 מנדטים בעוד שבוע, אבל זה נתן לו אורך נשימה, ובעצם
עצירה של הקמפיין, סימה קדמון, ראינו את כל המערכת מתגייסת, ופתאום היא נעצרת, הכל דרך אגב, רק בגלל הדברים של האלוף משנה ירקוני, שאמר שהוא יורה לו בבטן, או יירה לו בבטן. זה מדהים, ובעצם... זה מדהים שבסופו של דבר, מה שנקרא, התקווה הלבנה הגדולה של... מחנה, מה נקרא, נקרא לזה, מפלגת בגץ והפנסיות התקציביות ובעלי ההון, שירד מ-35 מנדטים ל-5 מנדטים, הדרך היחידה שלו לשרוד את הבחירות האלה זה במסכנות ובבחיינות. אל תעשו לי את זה, אל תראו לי בגב, אל תראו לי בבטן, לא משנה. זה גם כן מראה את התהפוכות של הפוליטיקה. יעקב, לסיום, באמת, התחושה היא, ואנחנו חוזרים לתחילת השיחה שלנו, ש... הקמפיינים עדיין לא החלו. אני לא מדבר על שר שהחליף איזה 5-6 סיסמאות בחודש. אני מדבר, מה, אנחנו באמת רק בעשרה ימים האחרונים נראה משהו זז, או שאנחנו פשוט כל כך עייפים זה המערכת בחירות רביעית, מקורונה וכו', שאין מה להתפלא על זה שהכל רדום. תראה, שני דברים נשברו. אחד, קטלו נתניהו הבינה שהמהלך של 3 מערכות הבחירות, רק לו נתניהו, הסיסמה הזו, פסה, היא לא מצליחה לתפוס תאוצה ולארגן את כל המחנה סביבה. הדבר השני, אני חושב שיאיר לפיד ואפילו אחרים, כי רוח דינה זילבר שורה על המפלגה של תקווה חדשה, הם מציפו שמה שקרה אתמול בבית המשפט יקרה הפוך, ובעצם תהיה להם רוח גבית מבית המשפט. אם היה מתחיל נתניהו נאומי הכניסה של יד בן ארי, עדויות, היו נותנים להם איזשהו נפח לבחירות או נפח כדי לייצר את הקמפיין. והדבר הכי מהותי, באמת אין להם אידיאולוגיה, אין מה למכור. מה ימכור יאיר לפיד? אין לו מה למכור, אין סחורה. באין רק לו נתניהו, אין סחורה למכור. והטעות הגדולה של הליכוד בעיניי, זה שהם לא מוכרים סחורה. לצערי, גם חלק גדול מדוברי הליכוד משחקים משחק של היום שאחרי הבחירות, ומי שמקשיב טוב יכול לשמוע גם איך הם פוגעים בקמפיין ואיך הם פוגעים בנתוני הצלחה. מישהו שם בעיניי עדיין לא שולט על קמפיין הבחירות. כשיתחיל קמפיין הליכוד, תתחיל מערכת הבחירות. עוד לא התחילה. יעקב ברדוגו, פרשננו הפוליטי, תודה רבה לך. תודה רבה, אראל, בהצלחה. תודה. ואיתנו מוטי קסטל, כתב ערוץ 20, היום היית בבגץ, העליון דן בפסילת אבתסאם מראענה. רשמים. נכון, אראל. היום הבוקר היה דיון בבית המשפט העליון, בבקשת עוצמה יהודית ומפלגת הציונות הדתית, לפסילתה של מועמדת מספר 7 ברשימת העבודה, אבתיסה מראענה, לאחר שכזכור ועדת הבחירות פסלה אותה בשבוע שעבר ברוב של 16 מול 15. זאת אומרת, העתירה להפך, העתירה לבגץ כדי לאפשר את ריצתה. לא, הם המשיכו כדי שהעליון יכריע בזה, ההחלטה עוברת אליו, ואכן היה דיון. נכון, אבל היא מתנגדת להחלטה הזאת, כמובן. הדיון היה בא, לא מבקשים לפסול אותה. כן. עכשיו, מה שהיה זה בפתח הדיון, עורך דין בן גביר אמר, שאם היה מדובר בבן ארי למשל, או בברוך מרזל, אז לא היה להם שום סיכוי. אולי נראה קטע מדברים שאמר. לא סתם הגברת אפילו לא מוכנה לבוא, לעמוד בפניכם, ולהצהיר את מה שהיה צריך להיות ברור, וידוע לכל ומובן לכל. היא שולחת עורכי דין, את המשפט כבר העיר במהלך הדיון, גם על התצהיר שלה, שלמעשה היה תצהיר, לא תצהיר, גם על כל ההתנהלות שלה. אני מקווה שבית המשפט יעתר לבקשתי, אבל גם אם לא, לכל הפחות, עצם העובדה שהגברת הזאת הייתה צריכה לעמוד כאן לפני 9 שופטים, ולהתחיל להתנצל ולספק הסברים, לפחות משהו חשוב שעשינו כאן. טוב, כן, ובדיון עצמו... בדיון עצמו הם התבקדו, אמנם יש לה כמה התבטאויות בעייתיות, כמו זו הזכורה בו היא בזה לזיכרון השואה ונוסעת בצפירה, אבל הם התמקדו בריאיון שהניקה בשנת 2008... לסיפור על ראשון לציון, בזיכרון יעקב. כן, שם היא אומרת, בתחזית האפוקליפטית שלי, אני משמידה את זיכרון יעקב, תדגיש, היא אמרה לכתב, לא להרוג, אלא שיחזרו לארצות הברית, לפולניה. אז השופטת חיות שואלת אותה בתחזית שלך, את רואה את זיכרון יעקב מושמדת? אז היא אומרת, אני הייתי צעירה, זה היה בשנת 2008, אני לא ידעתי להתראיין טוב, וגם ערוכים חותכים. בקיצור, היא... תרצה תירוצים, ובטח אמרה, ואני חוזרת בי, ואני לא מקבלת את כל הדברים. נכון, והיא אמרה, אני גם נשואה ליהודי, והילדות שלי, יש לי ילדה עם 100% יהודיה, 100% ערבייה, ואסתר חיות בסוף הדיון אמרה, אוקיי, אז מה שהיה בעצם,
יש לנו התבטאות בעייתית מאוד, אחת במיוחד, ולאחר ראינו התנצלות, הרושם שמפנים... תראה, אני חושב שמראש היה תחושה שזה משחק מחור, ושבסופו של דבר יאשרו אותה גם על ההתבטאות הזאת. שוב, אני לא יודע אם זה תפקידו של... אם אכן היה צריך לפסול אותה על זה, זה ימים יגיע... זה ויכוח אקדמי, כי בסופו של דבר בגץ ככל הנראה יפסוק שהיא יכולה להתמודד ברשימת העבודה. לא בטוח שזה טוב למפלגת העבודה. למפלגת העבודה מן הסתם זה לא טוב, אבל אנשים אחרים, לא אני יודע, חושב... יכול, כן. לא, גם גורמים בתוך מפלגת העבודה עצמה, יש שם חילוקי דעות מאוד כבדים לגביה, למרות שבתגובה שהגישה מפלגת העבודה, הם מדברים שם על בן גביר, כמה מגוחך את הבקשה שלו, כשהוא בעצמו מסית לגזענות, אגב, בדיון הם גם ניסו להכניס את זה, והשופטת אמרה להם, אנחנו לא מתעסקים כרגע בבן גביר, אבל הם מתנערים מזה, הם אומרים כאילו, ודאי שהיא מקבלת עצמה, גם מפנים לאיזשהו רעיון, שהתראינה ב-12 כן, וחוזרת בה. ומתנצלת וכל הדברים. כן, לכן אבל זה לא לגבי הסיפור כן. הזה של זיכרון, אלא לגבי השואה. אם אז... כי אני מניח, לתחושת אני מניח סניגורים, שהיו, הפרקליטים שהיו שם וכולי, בית המשפט לא יפסול את מעומדותה. כלומר, בעצם ישלול את החלטת ועדת הבחירות שפסלה אותה, בעצם יאפשר לה לרוץ. נכון, אבל אני אומר, אני חושב שגם אנשים במערכת הפוליטית היותר... חוץ ממפלגת עבודה, כן שמחים שיאפשרו לה לרוץ, כי אז יאפשר באמת לשים אותה בלב הקמפיין וכדומה. כן, יש מה לומר שחלק מההתבטאות, אותה גברת היא מתנה שלא מפסיקה לתת, כי כל הזמן צצים עוד ועוד ועוד יציאות שלה וציוצים שלה ופוסטים שלה על כך וכך. נכון. כולל על אישים בכירים במפלגת העבודה. נכון, וגם במידה והעליון יאשר אותה, זה סוג של מראה לגבי אנשים אחרים שהם פסלו על התבטאויות. בוא נאמר, כן. חמורות פחות, מובהקות פחות. פה מדובר במשפט בעיקר על הסיפור הזה של זיכרון יעקב, שעליו אומרים, גם אם אין פה מסה רבה, כן. כמו שמנדלבליט אומר, עדיין זה משפט מאוד משמעותי. כן, התעכבו, בית המשפט התעכב על, על, על המשפט הזה לא מעט. מוטי קסטל, כתבנו, תודה רבה לך שהבאת לנו את הסיפור, ואנחנו נצא להפסקת פרסומות. ועכשיו חזרנו צופים וצופים, ואנחנו עם קובי בורנשטיין, כתב ערוץ 20, כתב ערוץ 20, באולפן שלנו בתל אביב. שלום קובי. שלום אראל. אז אם כן, נערכים לעוצר הלילי, ויש לך עדכונים על החלטת הממשלה. נכון מאוד. ראש הממשלה בנימין נתניהו כינס היום תדריך עיתונאים, יחד עם השר לביטחון פנים אמיר אוחנה, עם שר הבריאות יולי אדלשטיין, עם המפכ"ל ועם כל צמרת הבריאות. בתדריך הוא הציג את מה שהוא כינה חמשת הצעדים ליציאה מהסגר, כשבסופו של דבר אנחנו התחלנו עכשיו את הצעד הראשון, שזה בעצם הדרכון הירוק. הצעד החמישי והסופי אמור להיות בחמישי באפריל, במידה ובאמת נגיע למספר המתחסנים הרצוי, ואז זאת תהיה פתיחה מלאה. כיום אנחנו עומדים על 5,020,000 מחוסנים, היעד הוא להגיע ל-6,200,000 מחוסנים. כן, אני מבין שאני רוצה להבין את ההגבלות בפורים, חוץ מהעוצר הלילי. חוץ מהעוצר הלילי, אגב, על זה התייחס היום המפכ"ל ואמר שבמסגרת ה... אכיפת ההנחיות התפרסו 250 מחסומים בכל רחבי הארץ, גם בתוך הערים, למעלה מ-2,500 ניידות שיפטרלו כל העת, החל מיום חמישי בערב ועד ליום ראשון בערב, יפטרלו למעלה מ-2,500 ניידות בכל רחבי הארץ. כלומר, יש מגבלות תנועה, בנוסף... זה עוצר אמיתי, זה לא משחק, יהיה נכון, מחסומים נכון, בערים, נכון, נכון, אי אפשר יהיה נכון. לנסוע, התחבורה הציבורית תעצר, כלומר, זה לא, לא סגר, זה לא ישראבלוף. זה לא או... מה שהיינו רגילים לו עד כן. היום. זה לא מה שהיינו רגילים לו עד היום. אגב, נתניהו באמת, במענה לשאלת אחד העיתונאים לגבי התרבות, הוא הדגיש שהסיבה שהוא התעקש שלמרות הסיכום על החגת ענף התרבות, בכל זאת גם ענף התרבות בוא ייסגר, נשמע, אירועי התרבות ייסגרו בפורים. קובי, בוא נשמע מה נתניהו אמר ונחזור אליך. אנחנו רוצים שהאוכלוסייה שלנו, ככל שהדבר ניתן, תהיה מחוסנת לחלוטין. זה גם נותן לנו הגנה בפני המוטציות שאנחנו מכירים היום, אבל ייתכנו כמובן מוטציות חדשות.
ובעזרת השם, בעזרתכם, אנחנו נעבור את פורים בשלום, כדי שנוכל לחגוג יחד את הפסח. אם כן, מה, דיברת על התרבות, קובי? דיברת על עניין התרבות. נכון, כן. אתמול היה ויכוח, עימות, בין ראש הממשלה לשר התרבות והספורט, חילי טרופר, בנוגע לשני אירועים שהיו אמורים להתקיים על אף העוצר, וראש הממשלה אומר בשום פנים ואופן. נכון, נתניהו הדגיש, הוא ימצא את האופן לפצות בעצם את בעלי האירועים האלה, לפצות אותם על פי חוק, והוא אמר שהוא התעקש על כך שאירועי התרבות ייסגרו באופן כולל ולא יוחרגו, כי אם אנחנו רוצים עוצר, צריך שיהיה עוצר כמו שצריך. ברגע שאנחנו מתירים פתיחה של משהו קטן, הוא אמר, יש תרבות אנושית של לשאול למה אני כן, למה הוא כן ואני לא. הוא אמר בהומור שזה תרבות קצת יהודית יותר מאשר אנושית, וזאת הסיבה בעצם שהוא התעקש, שגם אירועי התרבות שדובר שיוחרגו בתחילה, לא יוכלו לפעול, לא יוכלו להתקיים. קובי בורנשטיין, תודה רבה. כתבנו בתל אביב היום. כתבנו לעניין חרדים נמצא בתל אביב היום. ואנחנו רוצים לעבור עכשיו לחיים גולובנציץ מתנועת רגבים בשיחת זום. שלום. שלום, שלום. ואני לא מתנועת רגבים, אבל רגבים יחד כמובן מאחורי העתירות שלנו לבתי המשפט ולבגץ. נכון, אני מתנצל על הדיוק, טוב שדייקת אותי. אם כן, אתמול בגץ מכריע בנושא אדמות יהודיות בביר אל הדאג' וקובע בסופו של דבר שהפולשים והבנייה הבלתי חוקית לא תסולק. תסביר לנו, אתה יודע, תעמלק לנו את ההחלטה ואת הנימוק של השופטים. טוב, זה עוד עימות שלנו מול בתי המשפט, עוד עתירה לבגץ שנדחתה, ובסיומה שום דבר, אנחנו לא מצליחים לקבל כבר שנים, בעצם מ-2013, שום סעד מבתי המשפט. הטענות שלנו הן מאוד ברורות, אנחנו חלק מבעלים של 2,000 דונם בביר הדאג', ואנחנו מ-2013 מנסים להיאבק בפלישות הבלתי חוקיות לשם, חלשה, כמובן באמצעות רגבים שמאחורינו ואיתנו לאורך כל הדרך, אבל לצערי אין לנו שום סעד בנדון. ואני מבין שהמדינה אמרה לכם, חלק מהסיבה שבית המשפט מחליט שלא לא להוציא צווי פינוי וצווי הריסה, זה בגלל שחשש מאלימות, ובעצם כמעט בית המשפט מקבל שכל דאלים גבר. הם מציעים למדינה לפצות אתכם ולא לפנות. הם לא בדיוק מציעים למדינה לפצות אותנו, הם שולחים אותנו לאיזשהו אולי סוג של בחינה עתידית, בדבר איזשהו פיצוי, אנחנו נותרנו ללא כל מענה. כמובן שהעילות המרכזיות הן במורות לכל, חוסר יכולת של המדינה, חוסר משילות מוחלטת של המדינה בביר הדאג', וחוסר יכולת שלה בכלל להיכנס לשטח ולאכוף את החוק. כמובן שיש קופנון טעמים מכל מיני סיבות ונימוקים, באמת כל מיני... אגב, נימוקים שלא היו קיימים, למשל בנתיב האבות, על אותו התולעת של אדמה פרטית, הרסו בתים וכו', מה שמעלה את המחשבה, אולי גם אתה שותף לה, שמדינת ישראל יודעת להיות ריבונית רק במקומות שנותנים לה, ובמקומות שטיפה נאבקים. כן. מסכים עם זה? אנחנו בשידור בזום, מסכים לחלוטין, זה גם חלק מהטענות שלנו, אנחנו מצביעים בכל העתירות שלנו על, הייתי אומר, אפליה מאוד מאוד בוטה בינינו לבין מקרים די דומים שקרו באזור יוש, כמובן שבתי המשפט דוחים לחלוטין את ההשוואות האלה לצערי. כל מה שנותר לי זה רק להצטער על, באמת על ההפקרות המוחלטת שמדינת ישראל נוהגת בשטחי הדרום, לצערי זה גם פוגע בזכות הקניין האישית שלנו. כמו שאמרתי אתמול באמצעי תקשורת אחר, אני בטוח שאם היה מדובר בקרקע באזור חיוגי 03, אני כמעט משוכנע ב-100% שכנראה התוצאה המשפטית הייתה שונה. אנחנו הגענו ממש, הייתי אומר, כמעט לסוף הדרך, אנחנו לא מתכוונים אומנם לוותר, אבל אנחנו הגענו פשוט... אתם כבר מיואשים. כלומר, אתם בעצם אומרים, אם המדינה תרצה לפצות אותנו, בסופו של דבר, אנחנו את הקרב הזה כבר לא ממשיכים, וזה עצוב מאוד, כי בעצם אנחנו רואים איך מדינת ישראל מתקפלת בפני אלימות, מתקפלת בפני העובדה שאין לה ריבונות באזורים הללו. תודה רבה לך, צריך לומר, אתה אחד מבעלי הקרקע כמובן, ושותף שקרק... אני רק רוצה לדייק אותך, ברשותך, סליחה על הקטיעה, אנחנו נמשיך את המאבק, למרות שהוא נראה כרגע חסר תוחלת, אין לנו שום כוונה להרים ידיים, אנחנו ברגבים נמשיך את המאבק, אני משוכנע שבסוף היום ידינו תהיה עליונה.
טוב, תודה רבה לך, אתה גם מעביר אותי, אתה מעביר אותי בצורה אפילו חלקה, למרואיין הבא שלי, יושב ראש הציונות הדתית, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שהוא גם היה כאמור איש רגבים, הנה אתמול פסק דין של בגץ, שקובע שלא יפונו, שהאדמות הפרטיות של היהודים בביר הדאג' לא יחזרו לבעליהן, אתה רוצה להתייחס לזה בצלאל? כן, קודם כל באמת את המאבק הזה עוד הייתה לי הזכות להתחיל, כשעוד אני ניהלתי את הפעילות ברגבים, נפגשנו עם בעלי הקרקע, גיבשנו את התיק המשפטי, הוא בנוי כתמונת ראי אחד לאחד, אמיר, אחד לאחד הראל, מול מקרים שהיו בצד השני, עמונה, נתיב האבות, מגרון, תשעת הבתים באופרה, הרולפנה בבית אל, אותם טיעונים משפטיים, אותו רקע עובדתי, ואתה יודע מה מתסכל, שבית המשפט לא מרגיש אפילו צורך לנמק את הפער האדיר שבין המקרים. זה לא שבית המשפט עכשיו בונה איזה תזה משפטית ומסביר למה כשמדובר על קרקע שיהודים בנו בה, ואגב בדרך כלל אין אפילו ערבי שהוכיח עליה בעלות, אנחנו כמובן ניקוב הדין את הר ונהרוס, וכשמדובר בקרקע שבדואים יושבים עליה, שם בשום פנים ואופן לא הורסים, ובסדר, הזכות הקניין של היהודי לא קרה שום דבר, בית המשפט לא מסביר את זה, אין לו שום בעיה באותו יום לפסוק ככה במקרה הזה, ככה במקרה הזה, אתה יודע מה, אביגדור ליברמן, כן. עשה, נדמה לי, בשבוע שעבר איזה סיבוב דיון בנגב, דיבר על הצורך להחזיר את הריבונות, את המדינה, תוך 48 שעות. ואחר כך הוא מפרסם עשרת הדיברות, ומתנגד לפסקת ההתגברות ולתיקונים שכל כך נדרש לעשות במערכת המשפט. אז אני אומר לך, ליברמן, ואני אומר לכל הברברנים האחרים, אי אפשר להחזיר את הריבונות והמשילות לנגב בלי לטפל במערכת המשפטית, כי היא הבסיס לתופעות האלה. אי אפשר לסיים את הפרוטקשן בגליל, אי אפשר לייהד את הגליל בלי לטפל בבגץ, אי אפשר להסדיר את ההתיישבות ביהודה ושומרון בלי לטפל בבגץ, אי אפשר להוציא את המסתננים בלי לטפל במערכת המשפטית. אתה יודע מה, ראינו בימים האחרונים, אי אפשר בקורונה לטפל כמו שצריך, בלי לשים את המערכת המשפטית ואת היועץ המשפטי לממשלה חזרה בתפקיד הקלאסי והנורמלי שלו בדמוקרטיה, לא כאיזה ראש ממשלה ראשון שמקבל כאן את ההחלטות. בזה תיבחן הראל הממשלה הבאה. בדיוק, אז אני אשאל אותך שתי שאלות. על השולחן. יפה, אז על השולחן. אין ערך לממשלת ימין בלי התיקונים האלה. אז יפה, אז יכול להיות שאתה יודע שנפתלי בנט משחק, לא יודע, משחק לידיים שלך או על הקהל שלך, כי היום הוא אומר שהוא לא יישב תחת לפיד, הוא בחזרה קורץ לימין. אני מוכרח לומר שאני מאוד מאוד מוטרד. אני שמעתי היום את ההפך מנפתלי בנט בקולו, וזה מטריד אותי, אני שמעתי מכלל לב אתה שומע אין. שמעתי אותו אומר, אכן, שהוא לא מוכן שיאיר לפיד יהיה ראש ממשלה. אבל הוא באותה מידה גם לא מוכן שנתניהו יהיה ראש ממשלה. ואני רוצה לומר בצורה חד משמעית, צריך לפזר פה את הערפל ואת האשן שמי שממסך כאן בכוונה. אנחנו עומדים בפני שתי חלופות. או ממשלה לאומית, ימנית, עם כל מפלגות המחנה הלאומי, הליכוד, אנחנו, בנט, החרדים, או ממשלה עם השמאל. הרי בסוף, אם נפתלי בנט אומר, אני לא יושב עם 30 מנדטים של הליכוד, כי אני לא מוכן שנתניהו יהיה ראש ממשלה, אני מניח שהוא לא חושב שנתניהו עם 30 מנדטים יישב תחתיו כשהוא עם 10 מנדטים, הוא הרי לא נרדם בשיעורי אזרחות. אם אומר נפתלי בנט, אני לא מקים ממשלה עם 30 מנדטים ימניים של הליכוד, אז הוא חייב להרכיב ממשלה עם יאיר לפיד וניצן הורוביץ ונרב מיכאלי. אין אופציה אחרת. אז למה? אז אני שואל אותך אם אין אופציה אחרת. גדעון סער. רגע, אני הולך איתך עד הסוף. רגע, הראל, שנייה, הראל, אני הולך איתך רגע עד הסוף. גדעון סער, נפתלי בנט, החרדים, ואנחנו ביחד לא נותנים ממשלה. אתה חייב את יאיר לפיד, אתה חייב את איווט ליברמן, אתה חייב את מרב מיכאלי, ואתה הולך לממשלת שמאל. בממשלת שמאל לא יהיו לך אצבעות כדי לתקן את מערכת המשפט. לא יהיו לך אצבעות כדי למנות 4 שופטים טובים ושמרנים בשנה הבאה לבית המשפט העליון, וצריך למנות, כי מה לעשות, הם פורשים, הביולוגיה הסייט שלה. זה או שכל מפלגות המחנה הלאומי מתגייסות, אגב, ועובדות קשה בחודש הקרוב, כן, נותנות תקווה. ופה האכזבה שלי מנפתלי, כי כשנפתלי מפלרטט על ממשלות עם השמאל, שהם לא ממשלות ימין, הוא מוריד את הרוח במפרשים. למה שאנשים יצאו מהבית לתמיין? למה שאנשים יעבדו קשה אם ממילא לא תהיה ממשלת ימין? בצלאל, ובכל זאת, יש סיבה למה לא חתמת, אמנם אתם חתומים כמובן על הסכמי עודפים, אבל לא חתמת על כתב הנאמנות לראש הממשלה בנימין נתניהו, כפי שעשו ש"ס ויהדות התורה? הראל, כן. אני לא מצליח להבין. אני לא מוכן לדבר לא במונחים של מחויבות לאנשים או למפלגות. אני רוצה מחויבות לדרך ולערכים. אני אמרתי אתמול לליכוד, בואו נחתום כולנו על קווי יסוד של ממשלה, זה מצוין. בואו נגדיר מה ממשלת הימין שאליה אנחנו חותרים. בואו נשים על השולחן את האתגרים
הרי יש מי שמנסה לטעון שעכשיו הכל קורונה והכל כלכלה ושום דבר לא מעניין. בואו נשים, נשקף לציבור הישראלי מה האתגרים שעומדים לפתחנו במקביל למשבר הקורונה, בזהות היהודית, בתיקון מערכת המשפט, בחיזוק ההתיישבות, בהתמודדות עם ממשל אמריקאי מורכב שדורש עמוד שדרה ערכי, אידיאולוגי, ימני חזק בממשלה הבאה. נתחייב כולנו לקווי יסוד של ממשלת ימין אמיתית, ולזה נקרא לציבור להצביע. זה אני מוכן. השיח שאני מדבר עליו כבר חודשים הוא לא שיח פרסונלי, הוא שיח ערכי. אני מחויב לממשלת ימין עם כל המפלגות של המחנה הלאומי, אבל אני רוצה שנדבר על ערכים ועל תוכן ועל תוכניות עבודה ועל כן. התחייבויות ועל הבטחות שלנו, בעיקר על מחויבות לקיים. אפשר לעצור אותך, רגע, בצלאל. בכלל לא חותם על כל מיני כתבי אוקיי. נאמנות, שבינינו הרי הרי הם גם חסרי משמעות. בדיוק. חתמנו פעם קודם את זה, עזר משהו? כשתניהו לא. לא רצה, אז הוא זרק אותנו החוצה והלך להקים ממשלה עם עשרה. אני לא, לא נותן זה, אבל אני גם כן, זה נראה לי מעט פתטי ומגוחך, אבל בסדר, אתה יודע. לתחושה של המחנה, אבל בכל, בסוף, אתה יודע, היום, נדמה לי היום או אתמול, יאיר לפיד קרא לך תומך טרור, לך ולאיתמר בן גביר. אתה רוצה להגיב על זה? שוב, האמת היא שלא הייתי אמור להגיב. יאיר לפיד אמור להיות אדם לא רלוונטי, כרגע על המפה הפוליטית, אנחנו רוצים להקים ממשלת ימין. אצל יאיר לפיד, לצערי, אין קווים אדומים, אין גבול. אין גבול לשנאה ולפילוג ולשיסוי ולהסתה ולדמוניזציה שהוא עושה ליריבים פוליטיים. הוא הרי לא מסוגל להתמודד עם הטיעונים שלי בצורה אינטליגנטית. אז הוא הולך ומייצר דמוניזציה ומסית ומגדיר אותי כתומך טרור. אגב, הוא זה שרוצה להקים ממשלה עם תומכי טרור. הוא אומר את זה כל הזמן. הוא הולך להקים ממשלה עם בלד ועם אלה שעולים לרגל למחבלים שרצחו יהודים והשתחררו מהכלא הישראלי. אז שלא יטיף מוסר. מה שמטריד אותי, מה שהופך את יאיר לפיד לרלוונטי, זה המחשבות של חברים שלנו, שאמורים להיות אנשי ימין, ללכת לכל מיני הרפתקאות של ממשלה של יועצים מרכזיים, גם אם לא ראש ממשלה, אז יהיה שר ביטחון, או שר אוצר, או שר משפטים. וזה חבל, לא, אז אני משתמש בזה כדי להסביר גם לגדעון וגם לנפתלי, אין לכם מה לחפש עם מפיצי השנאה ומחרחרי הריב והמדון האלה. תחזרו הביתה למחנה הלאומי, אנחנו, יש רוב לימין בציבור הישראלי. והרוב הזה משתקף בכנסת, והגיע הזמן שתתגברו על המשקעים האישיים, ונקים כאן ביחד ממשלה ימנית לאומית גדולה, חזקה ויציבה, שתעשה כל כך הרבה טוב למדינת ישראל, שבא... ולא כל כך הרבה רע, כמו שעושה יאיר לפיד. בצלאל, אולי גם ממשלה שבה היועץ המשפטי לממשלה, כשהוא צריך לפתוח בחקירה נגד ראש ממשלה, עושה את זה בהתאם לחוק יסוד, ולא נופל פגם בהתנהלותו, אבל זה לפעם אחרת, שנדבר על זה, זה, אתה יודע, אני חושב שזה, אני חושב שזה אחד הדברים השבוע קרה דבר בעיניי נורא בתולדות מדינת ישראל, בית המשפט המחוזי בעצם מאשר לפרקליטות ולמשטרה לעשות פישינג על פוליטיקאים ולתת את האישורים רטרואקטיבית. אם היית עוקב אתמול אחרי ההשקה שעורך הדין רוטמן ואני שהשקנו את תוכנית הציונות הדתית לרפורמה במערכת המשפט, חלק מתוכנית המאה שלנו. עקבתי, אבל אין לי זמן, אני רק הייתי צריך להגיד גם כן משהו. היית רואה התייחסות לפרי העץ המורעל ולצורך לחוקק את הדוקטרינה הזאת בתוך המשפט הפלילי הישראלי, כדי להוריד את המוטיבציה של רשויות האכיפה והתביעה להיות עבריינים ולפעול בניגוד לחוק. בצלאל, איך תהנה בטיש שאתה אמור להיות בו, ואני מודה לך ש... ופורים שמח שיהיה לך. אני אגב מזמין את כולם עכשיו, מי שרוצה יכול להצטרף איתנו לטיש פורים, הרב יהושע שפירא, הרב תורג'מן, טיש שהכניס אותנו לאווירת פורים, בדף הפייסבוק של הציונות הדתית, מוזמנים להצטרף. תצטרפו, תודה רבה לך בצלאל. עכשיו אנחנו עוברים לנושא אחר, שלשום, מדינת ישראל קבעה שהיא תפצה את משפחות ילדי, פרשת ילדי תימן, המזרח והבלקן, בסכום שבין 150,000 ל-200,000 למשפחה. היא עושה את זה, היא אומרת, המדינה, כן, כמדינה, לפני משורת הדין. ולצורך העניין, דיברנו על זה כך אתמול, ואמרנו שנמשיך לטפל בזה, איתנו שניים. עמי משולם, שהוא בנו של עוזי משולם, זכרונו לו לברכה, הרב עוזי משולם, ואורן משולם, שגם הוא פעיל מחאה למען ילדי תימן, והיה מחסידיו של הרב. למען החשיפה של העוול שנעשה כלפי הרב. טוב, בוא נתחיל באמת בשאלה. מדינת ישראל בפעם הראשונה אומרת, אני מוכנה, גם אם אני לא מוכנה, גם אם זה לפני משורת הדין, אני מוכנה להכיר בעוול, להכיר שהיה פה, היה פה בעיה, אני אזהר בהתנסויות שלי, ומוכנה לפצות. מה אתם אומרים על זה? בולשיט. שקר. פוליטיקה. מי שלא רואה, עיוור. תסביר. אני אסביר. כל זה משחקים, משחקים פוליטיים, לפני בחירות, כל אחד שרוצה לקדם את האג'נדה שלו, לא משנה אם זה חבר כנסת או שר, במשך השנים מתעורר יום אחד, בוא נגיש חנינה לרב עוזי, מתעורר יום אחד, בוא נדליק נר על הקבר של הרב עוזי, וכך זה ממשיך. בשביל הרב עוזי לא צריך שום אחד שיתאר את שמו.
צריך דבר אחד, אחד ויחיד, לדרוש הקמת ועדת חקירה ממלכתית בדלתיים פתוחות לאירועי יהוד. לאירועי יהוד, לא לאירועי, כי לפרשת ילדי תימן נערכו כבר, היו כבר כמה ועדות, לדעתי שלושה. נכון, שלושה, אבל רק דקה אחת. גם הרב עוזי אז אמר, ופרסם בעיתונים שהוא הוציא באותה תקופה, שזה אבי העיקר, השם יקום דמו, תתנו לי, תחסמו את ידיי, כשקשרו את ידיי, אפילו היה קריקטורה שעשו בה, הוא יצר בעיתון של אוהלי יעקב, שהוא עזוק בידיים ורגליים, תנו לי רק את הפה. תנו לי רק את הפה לדבר, אבל בוועדת חקירה ממלכתית, לעיני כל העם. כל אירועי יהוד צריך להבין, הקשר, כל מה שקרה באירועי יהוד. בוא נספר מה היה ביהוד, כי אולי, אתה יודע, אנשים רבים, אתה יודע, חלקם לא נולדו עדיין כשזה קרה. באמת. אנחנו מדברים אמצע שנות, אני אפילו לא הייתי בארץ, בשנת 92-3. תחילת שנות ה-90, 93. קראת אמצע. 93-94, כן. אבל הרב עוזי כבר שנים לפני כן עוסק בזה, מקבל איומים. עד רצח ולכל לשוכחות, רק אין את הזמן כאן כן. כרגע להביא את זה. אני כבר לא מדבר על הסתות של קריקטורות שמזכירות ימים אפלים מימי השואה. בוא נראה את התמונות. טוב, כאילו, זה התמונה, לא, זה התמונה שלו, ואתם משווים את זה לתמונות לא, מדי אשטרימה. תעבור הלאה, אם תעבור הלאה, אתה תוכל לראות השוואה כן, בין תמונה לתמונה. להראות, כן, אם לא, אני... אם הרב עוזי מאיים על המדינה יותר מאשר החיזבאללה ויותר מאשר חמאס, כן. אז זה אומר הרבה. למה המדינה מפחדת? אחת הקבוצות המסוכנות שקמו, אבל באמת, הם התבצרו ביהוד. ממש שקר. לא נכון, לא אמת. שום התבצרות לא הייתה פה. מעולם לא נורא כדור אחד. למשטרה היה תיעודים של חודשיים ימים, הם לא יראו לאף אחד מהציבור. תיעוד אחד של ירי, ויתרה מכך, הביאו שלוש דיניינים. יתרה מכך, אמרו על שלומי אסולי, מפקד מצטיין בגולני. כן, נהרג. נהרג על הגג שם. נרצח לא על הגג. לא על הגג. בחצר, הלך לדי גנרטור, אחרי שיחה עם הפסיכולוג המשטרתי, אלי לנדאו, שידעו, שמו עליו את הכוונת. אז בעצם אתם אומרים, שנייה, אני רוצה לעשות סדר, אורן. בוא נוסיף אותך לשיחה. בעצם אתם אומרים, זה שהמדינה מוכנה לפצות את המשפחות, זה נפלא ויפה. אתנן זונה. בסדר, אתם אומרים... בדיוק כך. אתנן זונה, מחיר כלא. כלומר, לא... זה גם אגב, גם מי שקורא את ההסכם המביש הזה, של המדינה עם אותם תימנים שרוצים לקבל את, כמו שעמי אמר בצדק, את ננזונה, רואה שזה לפני משורת הדין, וכדי שלא יתבעו כך ולא יתבעו אחרת. אבל צריך להבין שפה מדובר בפשע, שאם יחקרו אותו לעומק יבינו, שמדובר פה גם בפשע שנעשה באירועי יהוד. כלפי הרב עוזי משולם. אבל שנות ה-50 אנחנו לא יכולים לחקור. אז זה בדיוק הנקודה. חקרו. לא חקרו. אתה אומר שלא חקרו. אני אסביר. לא חקרו, לא התעסקו בזה ברצינות. אם תרשה לי, אני אסביר. לא, אבל שני אורן, אני רוצה בדיוק להגיד על הנקודה הזאת. כן. מדברים על זה, אתה גם אומר, קרה בשנות ה-50, קרה בשנות ה-60, קרה לפני 60-70 שנה. למה ללכת עד 60-70 שנה, כשפה נעשה הפשע, כן? כלפי הרב עוזי משולם, רדיפה שיטתית, לפני, בעוד חודש, אני אגיד לך למה הזמנתי אתכם. הזמנתי אתכם, כי מדינת ישראל, בפעם הראשונה, באה ועומד, אני מוכנה לקחת אחריות. לא, אבל לקחת אחריות. אז אני טועה, אז אתם באים ואומרים, רגע, מעבר לאחריות על מה שאתם אומרים שאנחנו לוקחים, על מה שהיה בשנות ה-50, אנחנו דורשים לחקור את האירועים של שנות ה-90. חצי אמת, חצי אמת. היא יותר גרועה משקר. למה? אבל תסביר לי, תנו לי את האינטרס של מדינת ישראל, אגב, בשלטון הליכוד, שאין לו שום... אנחנו מדברים עם אירועים שקרו בתקופת ממשלת רבין השנייה, זה רבין זיכרונו לברכה, ועל אירועים שקרו בתקופת מפאי בשנות ה-50. קום המדינה. לכאורה, דווקא הליכוד היה צריך להיות היום הראשון, ויש שרה, גילה גמליאל, בת העדה התימנית. לא מעניין אותם? הרי לה, יקר, בוא, תקשיב טוב, לא מעניין אף אחד כלום. עזוב שטויות, מעניין רק פוליטיקה. יש דבר אחד פשוט. אתה עם שכל, ברוך השם. הצופים עם שכל, בואו תבדקו את העניין. אמרנו, עשרות פעמים לא יותר, תדרשו חסינות לאדם שמחזיק בכל החומרים המוכיחים חטיפה ממוסדת וניסויים רפואיים בילדים מעולי תימן, מזרח ובלקן, אחרי שמדינת ישראל תאמר לאותו אדם. אנחנו נגיע לזה. הוא חי. הוא חי, זה שלפני 72 שנה. לא, הוא מחזיק בחומרים שאבא שלי העביר לו. הרי כל הבעיה של המדינה עם אבא... יש חומרים, אתה אומר... חד משמעית שמוכיחים, יש לך את השם של האיש הזה? יש, תקור. אם אני אתקשר אל האיש, אז תיתן לו, הוא יגיד לי שיש לו את זה? אם אתה תדאג, כהראל סגל, שהמדינה, תאמר, אנחנו נותנים הגנה מלאה, מכל דין פלילי,
גם אם מדובר בחשיפה שעלולה לפגוע בביטחון מדינת ישראל, כי נעשו כאן פשעים שאני לא יכול אפילו להוציא מהפה כרגע. לא לחינם חיסטו את הרב עוזי. לא לחינם צרו על בית. אתה אומר דברים קשים, חיסטו, אני כאילו לא, אני חייב להסתייג. שוב, אתה אומר, מי, השב"ס חיסטו אותו? אם תוקם, לא, לא, לא. בוא נסביר לך. גורמי ממסד מושחתים, בשיתוף עם אויבים מבית ומחוץ, תקשיב טוב, מבית ומחוץ, אני חייב להסתייג, אבל אני יכול להסכים איתכם על דבר אחד. שלומי אסולין לא ירה על מסוק. שלומי אסולין צלף כאן משקר, דוח מצח אומר שהוא שיקר. דוח מצח קובע שצלף משטרת ישראל רצה. אני מסכים איתכם שהאירועים ביהוד היו אירועים שראויים לוועדת חקירה ממלכתית. והם נעשו, והדרך שבה המדינה נהגה, אני גם לא מוכן לקבל גם את הדרך שבה חסידי משולם. רגע, אני אומר זה, אבל אני מסכים איתכם לדרישה הזאת שהסיפור הזה מעולם לא מוצא ולא נבדק. אני חושב שאלה הראל? כן. אם עכשיו אתה רואה שאתה אשר לכם אשתך ברחוב, כן. דוגמה ממש לא קשורה לעניין, כן. הולך עם אשתך ברחוב, קדימה, שוטר בעד, הולך אקדח, מתחיל לראות לכיוון אשתך, בסיבה. יש לך אקדח, אתה מגן על עצמך? כן או לא? תראה, זו שאלה היפותטית ו... עזוב, אמרת, מכתחילה. לא, אבל... אתה מגן על עצמך? לשאלה היפותטית. אתה אומר שקודם ירו, ואז ירו... פצעו בן אדם, יחיאל בן אבו, קיבל כדור לעבר צוואר, תחילת אירועי יהוד, בעקבות עיתון, שהרב עוזי הוציא. משטרת ישראל לא רצתה לעצור את הרב עוזי. תגידו, אתם מעורבים, נגיד, נשארתם מעורבים גם ב... זאת אומרת, או שאתם כאילו, התחושה היא של בגידה של המדינה, אתם לא מכירים... אני לא מכיר במדינה הזאת. לא מכיר במדינה. אני רוצה לענות לך... אני רוצה לענות לך מה שמעת בקצרה. הוא כבר 10 דקות שיחה. גם את פרשת ילדי תימן שבהתחלה הכחישו אותה, היום עוד איכשהו מאשרים אותה בחצי פה, עם כל מיני הסתייגויות שלפני משורת הדין כך ואחרת. למה לא לפתוח בחקירה בנושא של אירועי יהוד, ואז גם אתה... אבל אמרתך, אני בעד. אתה בעד. בוא נדרוש. אם אתה בעד, אני בעד. לא אומר שאתם צודקים. אבל צריך לבדוק. בוא נדרוש. זהו. הנה, אני מסכים איתכם. בינתיים הוכח שהרב עוזי צדק. לא, הוכח שהרב עוזי צדק. הוכח שהמדינה מוכנה לפצות. לא, אבל הוכח שהרב עוזי צדק. טוב. חברים, בנימין נתניהו אמר שהתנהגו עם הרב עוזי בהתאמרות רבה מאוד. אבל אתה איתי בעניין יותר מזה, אני גם קורא מכאן לשחרר את כל המסמכים הגנוזים, הגיע הזמן. להקים ועדת חקירה. הנה, אני מסכים, אבל אני מסכים איתכם לנושא. תודה רבה. לעמי משולם ולאורן. אבל שידרשו שארי דרי ידרוש, שארי דרי ידרוש. שגם לי אל תדרוש. ובממש משפט אחר. לא, לא, אין לי. שיהיה ברור שאותם מכפשות שהכפישו כלפי הרב עוזי משולם, מכפישים היום כלפי עמי משולם, כלפינו. עמי ואורן, תודה רבה לכם שבאתם לאולפן. בדבר אחד אני מסכים, את האמת הזו צריך לברר ולהסיר ספקות. תודה רבה. פרסומות. תודה רבה. צופות וצופים, חזרנו ומצטרף אלינו אריה קינג, סגן ראש עיריית ירושלים. לפני כמה ימים חשפנו בין היתר את העובדה שעיריית ירושלים לא עוסקת במה שקורה מאחורי הגדר, גדר ההפרדה, באזורים ששייכים מוניציפלית ירושלים, כמו מחנה הפליטים שועפאט, כפר עקב וכו' וכו'. אתמול או שלשום ראינו את ראש העיר מסייר באזור, ואתה רוצה לספר לנו שמה, אריה, שמחליטים להיכנס בכל הכוח לבצע אכיפה במקומות הללו? אני רוצה לבשר שלאחרי למעלה מחצי יובל, זה נשמע עזוי, ראש עיריית ירושלים מגיע לשכונות שבמשך 25 שנה לא דרכה כף רגלו של ראש עיר. זה בשורה ענקית לתושבי אותן שכונות. כן. זה בשורה אמיתית. הם רוצים את זה, באמת? לגמרי, לגמרי. כלומר, אם היית שואל אותם עכשיו, עזוב, לחבר אותם, נגיד, יכול להיות, יאיר לפיד יהיה ראש ממשלה, עם הצוות, עם שר, וזה, ויגיעו, יבוא ביידן, והם ירצו להישאר בתוך... ברגע שזה יקרה, הראל? כן, יהיה אדירה. 90% מהם מאגרים פנימה לשכונות שנותרו ירושלמיות. מה שקורה זה שראש העיר באמת ישר כוח ל... לא לקחת, אתה יודע, אני צריך לספר לצופים שפעם, לפני הרבה שנים, אתה לקחת אותי בווספה, ונוסענו בתוך מחנה הפליטים שפט, ומזל שנשארו המכנסיים שהיו רטובות. כן, הוא דפוק, הוא לקח אותי, והוא אומר, כן. יש לך משהו משותף. לא, הוא הפחיד אותי. אבל אז הראת, אבל הנה, אבל אז ראינו, רק זה הפעם הראשונה שנכנסים? פעם ראשונה שראשי. יש שם בניינים גובה 11 קומות. יש פה, להזכיר לך... ראש העיר הקודם, לצערי הרב, ניר ברקת, וגם שר לירושלים לשעבר, זאב אלקין, דיברו על אותן שכונות, בוא נמסור אותן לרשות הפלסטינית, בוא נוציא אותן מירושלים. יש פה שינוי חשיבה, שינוי בשיח. מה אתם נותנים להם, אבל... אתה יודע, לעשות אכיפה ברור, אבל אתה צריך לתת להם... הכניסה והפגישה של ראש העיר אתמול עם תושבים, באה לבשר להם
שאנחנו הולכים לפתח את המקום, לתכנן, לבנות שם מגרשי כדורסל, כדורגל, בתי ספר, להוציא את אונרה. בנייה, אני שואל אותך על בנייה. הרי המקומות האלה משוועים לבנייה רוויה. לא, לא, לא. המקום עם אחוז הבנייה הגבוה ביותר, לפי דעתי בכל הארץ, בוודאי בירושלים, והשכונות האלו... אבל הם בונים בלי רישיון. הם בונים ללא רישיון, אין שם מצור. אתה גונה שנה דירה, 100 מטר ב-400 אלף שקל. מה, אפשר להשקיע שם? אני לא יודע מה יקרה ברעידת האדמה הראשונה, איפה תמצא את עצמך. לא, אני אגיד לך מה, אתה ראית פעם את הבתים מינון במפייס? זה בתים של 11 קומות עומדים על גפרורים. נכון. ממש. נכון, נכון, נכון. אז מה, העירייה לא אחראית על שלומם? העירייה אחראית, יחד עם הפיתוח. אז מה, זו הם תמ"א 34? מה? הראל, יחד עם הפיתוח וההשקעה, כן, גם באכיפה, גם בניקיון, במוסדות ציבור, הוצאת אונרה משם, שזה פגע רע, להוציא אונרה מירושלים בהקדם. יחד עם זה, אנחנו גם נתחיל בהליכי אכיפה של תכנון ובנייה, מה שלא קרה מעולם. חשוב לציין, הרי אנחנו מדברים על אזור שיש בו הרבה אדמות פנויות של המדינה ושל יהודים, והמטרה שלנו זה להשיב את הריבונות, את המשילות למקום הזה. רק לסבר את האוזן, שלשום, ונסיים בזה, שלשום, אנטנה של פלאפון, כן, שעוצבה שם כדי לספק את הצרכים של תושבי כפר עקב וסמיר עמית. כן, נשרפה. לא, הגיעו אנשי רשות המס של הרשות הפלסטינית, והסירו את האנטנה. מתקשרים הערבים שגרים שם, מתלוננים לפלאפון, אין קליטה, אומרים, מה אתם רוצים? למה לא עצרתם אותם? כן. התשובה הייתה, הם הגיעו עם נשקים. לא נתנו... בתוך השטח המוניציפלי של ירושלים. אבל למה הם הסירו אותה? כי הם לא רוצים שפלאפון, שזה... סממן של מדינת ישראל. אני חושב שהם רוצים שיקחו את הטלפון של הרשות הפלסטינית, שאני לא מדבר על מי קשור בחברות האלה. איך אפשר לשרוד במזרח התיכון שלכם? זה טירוף. בלבנט הזה. אתה כזה אירופאי. יושב פה פון ואלפון, פון שטרום. הוא הגיע, הוא יהיה כזה, והוא קשה לו פה איתנו. אצלנו בצנה, זה לא היה ככה. בצנה כן, אתם הייתם מאוד איזה. תראה, הוא משוגע לגמרי, אבל בסדר. סגן ראש העיר של ירושלים, אריה קינג, תודה רבה לך. פורים שמח. פורים שמח. זה יפה שאיש ימין כמורה דואג לתושבים הערבים של מזרח ירושלים. וזה לא קשור לכנאפוך. חזון אחרית הימים. זה לא בגלל ונאפוך. לא, נכון, אני יודע. במשך שנים ככה אני דוגל. הנוכחות זה הריבונות, והריבונות יותר חשובה מסעוד בית של יהודים שם. הריבונות הכי חשובה. גם שיהיה, גם אתה יודע, גם להשקעה בהנדסת תודעה, מה שאומרתך תמיד. כן, ינון, שלום, זה היה אריה קינג. לא, תודה באמת שישרת לי שתי דקות. אני מאוד מודה לך. חבל, היית בא בהתחלה, היה לי הרבה זמן. בתחילת התוכנית דיברתי הרבה. ראיתי שהבן של לוזי משולם היה פה. כן. נו. הם דורשים, ויכול להיות שהם צודקים, לגבי אירועי יהוד. אני לא הייתי בארץ בתקופה ההיא. כן. קראתי קצת אחרי. כן. נדמה לי שהייתה פה יד קלה, גם יד קלה על ההדק של המדינה. אסף חפץ היה אז המפכ"ל? אסף חפץ היה המפכ"ל. ראש הממשלה היה רבין. בר לב לדעתי היה שר משטרה, אז לא שר לביטחון פנים. כן. נהרג שם בחור מגולני, חייל גולני, נהרג שם בחצר. אבל השאלה האמיתית, אם באמת, ואתה יודע, אנשים... לא מקבל את כל מה שהם אומרים. אבל אין ספק שזה הושתק. כן, זה היה קל, כאילו, כן. כי אף אחד זה בכל זאת, אתה יודע. בדיוק. כן. לא ישראל הראשון. זה לא היה קורה בקיבוץ משמר העמק. כן. טוב, אחריי הפטריוטים עם ינון מגל, כן, הם אומרים לי באוזן שאני אתן לך את התוכנית. טוב, תודה, באמת. אני כבר מציתי. באמת, עזוב, איזה התייאשתי כבר. לא, לא נורא, אבל אתה יודע שאני אוהב אותך, הנה, אני נשאר, הנה. אוהב, יש שיר של אביב גפן, אני אוהבת אותך. כן, לא, אבל אני לא אגיד לך שאני אוהבת. עד כאן, תוכניתנו לערב זה, מחר יהיה פה בועז גולן, אני אחזור ביום ראשון, שיהיה בינתיים לכולם, פורים שמח.